בגיל 17 הייתי אחת הנערות החזקות ביותר בארץ, ועכשיו בגיל 20 אני אפילו לא קרובה לזה. כבר מהתחרות הראשונה שלי בגיל 17 בחודש בפאוורליפטינג, שזה ספורט שמרימים במשקולות, שברתי את כל השיאים בקטגוריה שלי, ובהמשך השנה שברתי עוד שיאים, ואפילו היה לי את הבנץ' הכי כבד לבחורה בארץ עד גיל 24, כשאני רק בת 18 וכולה שנה בתחום. הפציעה בגב שלי הגיעה כחודש אחרי התחרות הראשונה שלי, ולמרות שאת שאר התחרויות עשיתי עם הכאבים, מאז הגיוס שלי, הגב לא חזר לעצמו. לא התחרתי במשך שנתיים, והמשכתי לנסות להילחם נגד הגוף שלי, אבל הוא לא ויתר. בסופו של דבר, אחרי המון מחשבות, החלטתי לפרוש לפני בערך 3 חודשים, אחרי 3 שנים ארוכות בספורט. ואומנם זה ממש כאב לי, אבל אני לא יכולה אפילו לתאר לכם איזו אבן ירדה לי מהלב. הערך העצמי שלי כבר לא היה קשור לכמה אני מרימה, האם אני מתקדמת מספיק וכמה הגב כואב לי. התחלתי להעריך את עצמי על פי שאר התכונות המדהימות שיש בי. אחרי הפרישה, התחלתי עם עצמי תהליך שיקום לגב, והוא כבר לא כואב לי 99% מהזמן. את ההקלה הפיזית והנפשית מהכאב, ומזה שכבר לא החזבתי את עצמי כל הזמן, אי אפשר לתאר במילים. אמנם לפרוש מאוד כאב לי בלב, אבל זה הדבר הכי טוב שעשיתי בשביל עצמי בתקופה האחרונה. אל תפחדו לצאת ממקומות שעושים לכם לא טוב, רק בגלל שזה כבר נהיה הרגל. בין אם זה תחום ספורט, עבודה, חברים או מערכת יחסים, מה שזה לא יהיה. תצאו מאזור הנוחות שלכם, ותדעו מתי לשים למה שעושה לכם רע, סטופ.